בוקר טוב. טוב, לא בוקר טוב, אני משקרת. 1:45. שמח לכם. אנחנו פה אוכלים, לא, אנחנו מחטטים בזבל. רגע. בגדול אנחנו אוכלים אבטיח שכולו מרוח פה. את האמת הוא היה בצלחת, אבל צלחת זה לחלשים אז היא העיפה את זה. ואת אוכלת את השמת עושה, אז נראה לי כבר אכלה. תקשיבו, היום אני שטפתי את כל הרצפה בבוקר, ככה מוקדם, ותראו, הכל כבר באבטיח. אני אצטרך לשטוף עוד פעם עכשיו כי זה דביק. אני רוצה להכין חלה, ואני חושבת שאני פשוט אעשה סרטון נפרד לזה ואני אעלה אותו, כי פשוט מלא מכם ביקשתם ממני שאני אעשה, כאילו שאני אתן לכם את המתכון, אז אני פשוט אראה לכם איך אני עושה את זה, כי זה נורא פשוט, רק כאילו יש כל מיני דקויות קטנות כאלה שצריך לשמור, ואם אתם עושות את זה, זה ממש פשוט ואין סיבה שהחלה שלכם לא תצליח. ודבר נוסף שאני רוצה לעשות היום זה לצבוע את השיער, כי הצבע שלי הוא כבר לא סגול, הוא כבר ממש ירד, אז אני רוצה גם לצבוע את השיער. וזהו, זהו בגדול, כנראה שבערב יבואו אלינו חברים. מה את מנסה לעשות? היי, גברת, מה קרה? את קנית? קוסטה היום גם בבית. הוא עובד היום מהבית. וכן, היום אמורים להגיע אלינו חברים שהם הגיעו, הנה, אני לוקחת את הילדה שלך. שהגיעו מסין והיום הם נחתו. הם מתחתנים בארץ, או שעושים את המסיבה גם בארץ. ויכול להיות שהם יקפצו אלינו בערב, אז נראה. בצהריים. באמת? חשבתי שהם יבואו בערב. לא יהיה לי הרבה עבודה, אז נראה. אוקיי, אז הם אמורים להגיע באיזשהו שלב של היום היום. וכן, זהו. כן. אני כולי מכירות את זה שכאילו בגלל שחם, אתם ממש מרגישות דביקות ומגילות, ואתם מרגישות שאתם צריכות לעשות איזה מסכה על הפנים שתוציא לכם את כל הגועל, אז נרות וקיות, אם מוציאות המחסות הרבה. אז ככה אני מרגישה, לא לגעת. ככה אני מרגישה, אז זה גם משהו שאני רוצה לעשות היום, מסכה, להסתבן, להתקרצף, לעשות את הצבע, קיצר, להיות כמו חדשה. אז בואו נתחיל את היום, וכן, שיהיה לנו יום טוב. צילמתי את החלק הראשון של החלה, עכשיו שמתי אותו במרפסת לאיזה שעתיים ככה, כדי שהבצק יתפח, וזה הזמן שלי לשים את הגברת הזאת, לשים אותה לישון. גברת אליסייב. וכשהייתי לך לישון בשעה טובה, אמא תוכל קצת, איך אומרים את זה? לטפל בעצמה, זה מה שבאתי להגיד. אז אמא תוכל לטפל בעצמה, אז טוב, הילדה ישנה, וזה הזמן שלי לצבוע את השיער. תראו, בקושי נשאר משהו, כאילו עדיין יש איזשהו טינט כזה, אפילו לא יודעת איך לקרוא לצבע, זה ממש מוזר. אז זה מה שאני עושה עכשיו, אני אצבע את השיער. אז קודם כל אני אסתרק, רצוי. אני שמה את זה כזה ככה, כדי שזה לא יתלכלך. שיער בשביל באמצע, לחצי כזה שיהיה לי נוח. אני דווקא ממש אוהבת את הצבע הזה, כי זה מין בלונדיני, אבל עם איזשהו טינט בורדו ורדרד, אני אפילו לא יודעת איך לקרוא לזה. נוריד את הטבעות ואני אשים עכשיו כפפות. והצבע שלי שאתן כבר מכירות. את האמת, הספר שלי הביא לי איזשהו צבע שהוא צבע לי אז במספרה, את השיער. שזה גם איזשהו חמצן, אבל זה חמצן בריכוז מאוד נמוך של איזה 3%. ואת הצבע עצמו, וזה ממש עושה לי סגול, כאילו חבל על הזמן. אז בינתיים, כאילו אני גם משתמש בו, אבל נגיד הצבע הזה הוא לא עושה לי יותר מדי סגול, הוא עושה לי מין טינט כזה. אתם תכף תראו, כאילו כשאני כבר חפוף והכל ואני אראה לכם איך יצא, אתם תראו שזה לא ממש ממש סגול. מי שזוכרת שרק יצאתי מהמספרה, אז הצבע שלי היה ממש ממש כאילו סגול, כאילו ממש סגול כזה. עם הצבע הזה, הוא לא, כי גם אני לא משתמשת בשום חמצן, אז בינתיים אני באמת אשתמש בצבע הזה, אבל אני חושבת שבפעם הבאה שאני אעשה את זה, אני כבר אעשה את זה עם הצבע שהוא נתן לי.
יופי, אני צריכה לפתוח כפסה חדשה, אבל לא מצליחה. בגלל שיש לי את הכפפות יום, מה אני עושה? איך אני פותחת את זה עכשיו? ננסה עם ים טואלט. יו, זה לא נפתח. רגע, אני אתחיל לבקש מקוסטה שיפתח לי את זה. יו, אתם לא מבינים, הלילה אנחנו בקושי ישנו עם קוסטה. אני חושבת שעוד פעם צומחות השיניים לנעמי. כאילו, הם כל הזמן צומחות, אבל יש לפעמים מין לילות כאלה שהיא בקושי ישנה, כאילו היא ממש מתעוררת כל רגע. והלילה זה היה הלילה כזה, ואני לא יודעת כמה ישנו, כאילו ממש אולי כמה שעות, אנחנו שנינו גמורים, כי שנינו עשינו תורות עם להיות איתה ממש, כאילו החזקנו אותה כזה, והיא נרדמה, ואיך שהיינו שמים אותה במיטה היא הייתה מתעוררת. אז כרגע כאילו אין לה חום או משהו כזה, אני זוכרת שכשצמחה לשן הראשונה, אז ממש היה לה חום. חום גבוה, והפעם אין לה, אבל היא פשוט מסרבת לישון, ולרוב אתם יודעות את זה שהיא מה זה ילדה טובה והיא ישנה כאילו כמו שצריך, ובאמת שאין לנו שום בעיות איתה בקטעים האלה, אבל באמת הלילה זה היה סיוט. טוב, זה המסרק שלי שאני משתמשת בו רק בשביל הסירוק שאני צובעת את השיער, ואז כמובן אני שוטפת אותו, אני לא משתמשת בו ביום יום, אז זה כזה מין מסרק שמיועד לזה. מרואה את זה כאילו, אני לא יודעת כמה זה ממש יצבע לי את זה ממש בסגול, קצת מבאס. כאילו זה כן נותן צבע, אבל זה לא הצבע העמוק שהיה לי אז. למרות שכאילו, לא יודעת, אני אוהבת גם ככה וגם ככה, זה נחמד שיש לי את האופציה לגוון, כי באמת זה לא צבע, זה אני חושבת שזה אפילו סוג של שטיפה כזה, או שאולי כאילו זה ספציפי, זה ספציפי צבע, אבל זה כן... כזה נשטף עם הזמן, כי אתם יודעים, זה צבע לא קונבנציונלי יותר מדי. אז נראה, כמו שאמרתי, אני חושבת שהפעם אני כבר אלך על הצבע הזה, ופעם הבאה אני אלך על הצבע המקצועי. אז עכשיו אני אהיה עם זה משהו כמו, לא יודעת, שעה לפחות. ובינתיים, מה שאני רוצה לעשות, זה לשטוף את הפנים ולשים מסכה, כי אני מרגישה שאני צריכה להוציא גועל מהפנים. אני שלפת כל יום את הפנים ואני שמה קרמים והכל, אבל עם החום הזה ועם כל התזוזה שלי בכל היום, אני מרגישה שאני צריכה כזה לעשות לזה ניקוי קצת יותר עמוק. אז הדבר הראשון שאני אעשה, אני אשטוף את הפנים. טוב, אז יש לי פה שני דברים. זה שתי מסכות שקניתי לפני 800 שנה, זה של חווה זינגבוים. אני אפילו לא זוכרת מתי קניתי אותם. לא יודעת, לא משנה. הן די ישנות, אבל אני אוהבת אותם. אז אחד זה ה-Eye Ultra Mask, שזה ממש עובד בצורה אינטנסיבית. לא, אני לא רוצה לגעת עם היד, אני אפילו לא נוגעת עם היד ככה. רגע, אני אמצא איזושהי ספולי. ומצאתי כפית גם של חווה, זה מגיע כל פעם כזה עם כל טיובה כזאת, זה מגיע אחד כזה. אז אני ממש אקח טיפונת. וזאת מסכה שקוראים לה Whitening Mask, שהיא פשוט מבהירה. אז אני אשים אותה גם. אני נראית כמו פנדה. כמו גיטריסט של לימביסקיט. הגיטריסט של לימביסקיט. טוב, אז עבר, את האמת אני כבר לא יודעת כמה זמן. לפי החלה שלי אני יכולה להגיד שלפחות שעתיים עברו. אני כרגע מחכה שיעבור עוד איזה משהו כמו איזה חצי שעה. ואז אני שמה את זה בתנור. ודרך אגב, כן, זה הסטאפ שלי. יש פה מצלמה וכן, ככה אני מצלמת. אני בכוונה לא שמה את החצובה הזאת למטה כי נעמי תתחיל לטפס עליה בטוח. אז כן, אני פשוט שמתי אותה על השיש. אני מנסה לצלם פה טיימלפס. בואי. בואי. בואי בבקשה, נעמי. וואי, וואי, זה הולך להיות קשה. בואי. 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 תתרחקי מהאזור. אני לא מסכימה. אני לא מסכימה להיות ליד התנור. טוב, זהו, זה עכשיו משימת חייה, שתהיה בעניינים. זהו. תשבי פה, בבקשה. בואו נראה אם אני אצליח לסיים, לצלם את החלק הזה. טוב, יצאתי מהמקלחת, שמתי את החלה לטיימלפס כזה, כאילו שמתי אותה בתנור, ושמתי מצלמה, אז אני חושבת שיראו את זה כזה, ממש שהחלה נהיית מוכנה בתוך התנור, זה ממש מגניב. ותוך כדי, חטפתי קביעה קטנה, כאילו לא משהו נורא, כן, אבל ישר שמתי על זה אלוברה, זה לא חתיכת מלפפון, זה אלוברה, ופשוט שמתי את זה ככה, אז אני
המשטרה. מקווה שזה לא יכאב כל כך. וזהו, אני פה. אוף, אני כאילו כל היום עשיתי דברים דרך אגב, כן, זה ככה יצא השיער. אני חושבת שדווקא יצא ממש יפה. כל היום עשיתי עם דברים כאילו שקשורים לבית וזה, וכאילו נראה לי שזה פעם הראשונה, לא להכניס את זה לפה, איי! וזה הפעם הראשונה, אני חושבת, מאז הבוקר, שאשכרה כאילו אני יושבת. וואי, לא, הילדה הזאת תפרק לי את הבית. שלא יפול הקערה עם האלה על הראש. לא יפול. טוב, אני אטפל בה ונדבר. איזה יופי! אוי, זה תיק! לא הבנתי! אחר כך עכשיו קלטתי שזה תיק! איזה לגן! די, זה לגן! תראה איזה יופי! איזה חמוד זה! יו! אדה! אהה? She knows how to say papa. She's feeling the texture. She likes people. מה הבאת לשמחים? זה לבלוג שלך. וואו. רגע. טוב, אז כמו שסברתי לכם, שלומו גר בסין. אז אמרתי לו, אם אתה כבר מגיע מסין לארץ, אז תביא לי דברים מוזרים שאני יכולה לטעום, בשביל שאני אעשה עם זה סרטון. אז הוא הביא לי, אני לא אראה לכם את זה עכשיו מן הסתם, ואני גם לא אטעם שום דבר, אני רק אסתכל על זה. וקוסטה, אתה הולך לשתף איתי באתגר הזה? באתגר הטעימות? באתגר. חד משמעי, כן, בטח שכן. מישהו אמר שכן, מה אני לא... אז אנחנו נצלם בקרוב את האתגר הזה. תביא לי רגע את היוטיוב, nobody in China is going to see. תכלס, ביוטיוב, הרי אין יוטיוב בסין, הם חסמו להם שם, הממשלה חסמה להם, אז אין להם. לא, רק עם VPN הם יכולים. לא, מה אתה רואה? טוב, אז פה יש את כל ה... ממתקים, לא יודעת מה. טוב, זה לא ממתקים, נכון? זה דברים, הבאת לי דברים. זה חטיפים. חטיפים הזויים. חטיפים, לא הזויים, חטיפים. הזויים בשבילך, לא הזויים. אני כשקנינו את זה, אז בהתחלה... בוא תעמוד פה. שלום לכולם. אצפת. אני מסלבה. שלומו. טוב, קורה. אז אני, בעצם ויקה ביקשה מאיתם שאנחנו נביא לה כל מיני שטויות מסין, חטיפים, לאן נסתכל? אני לא מבין, אני רואה את חטיפים. אתה מסתכל לפה. אוקיי. להביא כל מיני חטיפים כדי שתעשה על הסרטון. אמרתי, טוב, מגניב, סבבה. אז הלכתי לסופר ביחד עם אשתי, עניה. הסינית. הסינית, כן. והתחלתי לקנות דברים שנראים לי הזויים. והיא מסתכלת כזה בחוסר התלהבות, כאילו. זה כמו שכאילו מי שמקנדה בקש מאיתנו לקנות דברים ישראלים אז יקנה לו במבה, כאילו בשבילה זה רגיל. כן, זה נורא רגיל בזה, אני לא אספר לכם עדיין מה זה, זה יהיה חלק מהזה, אבל בהתחלה כאילו באמת ראיתי שקניתי קצת דברים תפלים, אז ביקשתי מיאנן שהיא בעצמה תלך לקנות דברים שנראים לה הזויים. אוי. ומה שהכי מפחיד זה כל העניין הזה שהיא לא מצאה שום דבר שנראה לה מפחיד, שנראה לה הזוי. זה לא כי זה לא הזוי, וטוב, אנחנו נתחיל לאט לאט. אני מפחדת, את האמת, לטעום את זה. כאילו אני לא רוצה גם לפגוע בה, אתה מבין? כאילו אני לא רוצה לפגוע בעם שלם שיכול לכבוש את כל העולם ברגע, אתה מבין? זה מפחיד. לא, אבל היא מבינה, כאילו היא תבין ש... לא, כאילו זה יהיה לנו, זה כמו שאני אתן למשל למרוקאים לטעום גפילטה פיש. כאילו זה יהיה להם עזור, זה יהיה להם עזור. בסדר, כאילו אין בעיה, היום נגיד הלכה, היא אכלה איתנו לרקות בוקר והיה זיתים למשל, כן? זיתים זה משהו שנורא מגעיל לה, כאילו היא לא יכולה לאכול את זה, סבבה. כל החכם, כל תרבות עם האוכל שלה. כן. אתם חייבים עכשיו לשמוע קטע, בוא. תביא את זה. יש לסינים קטע כזה שקוראים לו, איך קוראים לזה? וויצ'ט וולט. קוראים לזה וויצ'ט וולט. שלומו סלאבה, הוא אמר לי שהוא לא השתמש בכסף פיזי כבר שנים בערך. כל דבר הוא משלם עם האפליקציה. עכשיו יותר מזה שזה... אין לי מילים. תסביר להם. טוב, אז בעצם כאילו... בסין אנחנו כבר לא משתמשים בכסף, נייר בכלל.
כאילו, אני לא הוצאתי כסף כבר המון שנים, אני כבר שכחתי את הסיסמה של הכספומט שלי. ואנחנו משתמשים בארנק של וויצ'אט בעצם, כדי לשלם, וויצ'אט זה הוואטסאפ שלנו, וואטסאפ זה הפייסבוק שלנו, זה הלינקדין שלנו, זה כל מה שאתם חושבים. הכל באפליקציה אחת, זה הגוגל שלהם. זה הכל, כן, זה כל מה שזה. ויש שם ארנק, ארנק אלקטרוני, והארנק הזה בעצם אנחנו משתמשים בו בעצם כדי לשלם על כל שירות שאנחנו מקבלים. כל שירות שהם מקבלים. כל שירות. כל שירות שאנחנו צריכים, אם זה במקולת, אנחנו באים, סורקים את הברקוד, משלמים על מה שצריך. לא רק זה, אנחנו למשל רוצים לקנות בשוק מצמחים, נגיד עגבניות, ויש ירקן, הירקן עומד עם ברקוד, ואתה סורק לו ולוקח את העגבניה שאתה צריך. ולא רק שם, גם אינסטלטור שמגיע אליך, אתה לא מביא לו כסף מזומן. לא, אבל תגיע לשוס. אני מגיע לזה. תגיע לזה. הוא עושה לנו זה, בילדאפ. קבצנים ברחוב. קבצנים. כן. מכירים את זה שבא עם הכובע, תביאו לי כסף? לא קיים. ברקוד, רבותיי, ברקוד. שימו לי כסף פה. כאילו קבצנים הולכים בסין עם טלפון והם שמים את הברקוד שלהם? לא עם טלפון, הם כאילו עם הדפס של טלפון. הדפס של הברקוד. של הברקוד. ואתה בא ופשוט סורק. סורק ואתה ככה מביא להם כסף לקבצנים בסין, אתה קולט? כן. רציני, אחי. בן אדם, מנגן על גיטרה, he's playing the guitar, okay? And like he doesn't, like people don't throw money there. And sometimes they do. They just scan the barcode. But they have like, you have like money, yeah? You have some, not a lot. And a barcode. So people, instead of giving him like change, they just scan the barcode and transfer the money? Yeah, and pay. Wow. Crazy. מטורף. Yeah. Digital. טוב, אז אני מסיימת את הוולוג הזה כאן. החבר'ה הלכו ויש מצב שאתם הולכים לראות אותם די הרבה בזמן הקרוב כי הם קצת פחות מחודש יהיו בארץ. אז לפני שאני נרדמת, קוסטה פה גם כבר כמעט ישן, או אפילו נראה לי הוא ישן. אז אני אגיד לכם לילה טוב, ואני אעשה את פרנת פרגון הימית כרגיל. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהוולוג היום והחכמתם. אני החכמתי היום לגבי כל מיני דברים שקשורים לסין, ממש מעניין. וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם. אל תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק, להגיב. וזהו, אנחנו ניפגש מחר. יאללה ביי.